טוב, אני התחלתי. טוב, מה את צריכה לעשות? מה שיעורי בית? לא, לא, כלום, זה סתם, זה שיעורי בית באפקטים. את פשוט תשכבי שם ואני אעשה כל מיני דברים. אוקיי, מה, כמו מה למשל? וואו! וואו, מגניב! מה זה, מה קורה? אייל, לא, אני לא מוכנה, לא, תפסיק. לא, חמו, זה עוד שנייה אנחנו מסיימים. אני לא. אני נשבע, זה עוד שנייה נגמר, סבבה. אייל, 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 איי